לשן יושבת על גדות הנהר מין, הנשפח אל היאנגצה. לשן פירושו הר שמח, ואכן על ההר יושב לו בתוך כותרת הלוטוס הבודהה הצוחק. נגיעה בטבורו של הבודהה הצוחק היא ערובה לאושר ולחיים טובים וארוכים. מי לא ייגע כאשר חיים טובים מובטחים לו? לבודה הצוחק ארבעה שומרים עליו יומם ולילה מסביבו. במפגש הנהרות מינג יאנג, דדו ווינגי, חצוב בתוך סלע ההר, נמצא פסל הבודה הגדול ביותר בעולם. לפי המקורות, חציבתו של הבודה הענק התחילה בשנה הראשונה לשלטונו של הקיסר שואנזונג משושלת טאנג בשנת 713. העבודה הסתיימה לאחר 90 שנה. בירידה במדרגות התלולות שבאתר דאפו, מתגלה בכל פעם חלק אחר מגופו של הבודה, כאשר המימדים מפתיעים בגודלם. בתחילה מתגלה הראש על 1021 טלטליו. אורכו של הראש 14 מטר ו-70 סנטימטר, ואילו האוזניים 7 מטר. אורכה של האמה 8 מטר ו-30 סנטימטר. גובהו של הבודה הענק 71 מטר, והוא נחשב לבודה הגדול ביותר בעולם. מתוך ספינה השטה על הנהר למרגלותיו, ניתן לראות את מימדיו העצומים של הבודה. וכפי שירדנו, כך גם עלינו מצידו השני של ההר על מדרגות תלולות המובילות לראש ההר. באמישן לנו במלון רד פרל הטובל בנוף פסטורלי. ההר הוא אחד מתוך ארבע הרים הקדושים ביותר לבודהיסטים בסין.
אמישן פירושו הר הגבות. השם ניתן לו בגלל שתי פסגותיו העומדות זו מול זו ומזכירות גבות של אישה גבוהה. עם הגעתו של הבודהיזם לסין במאה הראשונה לספירה, התחילו לבנות על ההר מנזרים ומקדשים, המגיעים כיום למאות ומסתרעים על פני ההר כולו. אמישן הוא מקום עלייה לרגל למאמינים מכל רחבי סין, ומקום תיירות מבוקר ביותר. על ההר גרים בשכנות המנקס והמנקיז. הקופים הם מזן המקק הטיבטי. בצ'נגדו, המרכז לרביית הפנדות, הגדלים בתוך פארק מטופח ומקבלים טיפול רפואי מיוחד לעידוד רביעתם. זאת הפנדה האדומה, או הפנדה הזנובה, החיה גם היא בחבל סצ'ואן.